אז שלום, ברוכים הבאים לסרטון החדש שלי, שבו אני מנסה לנצח בפורטנייט. אז בלי יותר חפירות, בואו נתחיל. דופק? אוקיי, ואנחנו בפנים כאן. פעם אנחנו נלחץ כמו שאחד פעם קודמת. בית הגדול. שכחתי לעשות רקורד, הרגתי מישהו, let's go. אני רואה שזה הקליט לי בהתחלה. טוב, אני אראה אחר כך מקסימום. אוקיי, איפה עוד אנשים? בואו. עכשיו אני יכול. סמוק גרנייד. לא, תביא את ה-RPG. יפי. למה הוא לא יכול לטפס? הנה. טקטיקל. רגע. הנה נקרא במקום איזה. נראה לי זהו, עשינו פה לוט להכל. יש לי קיל אחד. אני מרוצה. פאמפ, let's go. יש לי פאמפ, אף אחד לא יכול עליי, זהו. לא תהיה להיכנס. אין פה אף אחד, מה זה? שמעתי אנשים, יש פה אנשים. אני בא לעזור. שנפל קראון. אני יודע מה לעשות. תראו מה אני הולך לעשות, אני שולח עליו RPG. בום. let's go. הרגתי עוד מישהו. פאמפ ירוק. זה טוב. הביא לי גם את זה. ואת זה. עוד 3 פיקפוטים? זה נדיר, לא? כן, יש את הפיקפוטים. אני אשמור אותם לאחר כך בינתיים. יש לי עכשיו 2 קילים. מסרטון קודם שהיה לי פחות. ב4 משחקים. אני רוצה את הג'סט הזאתי. איך אני מגיע אליה? זה טריק טוב. שמעתי עוד אנשים. אני בדרך. לא. זה תביא לי את זה ככה. שמעתי אותם פה. הם כאן. עוד אחד. הוא רוצה חלק מה-RPG שלי? לא, יש לי פאמפ. מה עשיתי לו? יש לי עכשיו כבר 4 קילים. שעוד ביג. יש לי פה עוד 2. מה זה פה? עוד פאמפ. אני אקח את זה במקום RPG? לא צריך 2 פאמפים, מה זה עוזר? כאילו יש את דאבל פאמפ, אבל לא ממש. שומע עוד אנשים שמה. אני רואה אותם. נפגעים פה? לא נראה לי. זה לא עובד, אוקיי. יש כאן משהו? או מישהו? לא, עוד פאמפ. הנה הוא. 33. הוא נביא את הקיל. זה ברונו מארס. הוא חושב שהוא יכול להתחבות. שלח עליו RPG. רגע. הוא חושב שהוא יכול עוד פעם לברוח. נאה. הוא חושב שיכול לברוח. פגעתי הרבה. עוד RPG. אני אכוון לשם. תראו איזה מטורף אני. ירו עליי. אימא'לה. אני חושב שאתה יכול לראות עליי. RPG.
הוא נסיילים בינתיים. או, אני חושב שהוא יכול עליי, הנה הוא בא, הוא מתקרב. רגע, הוא מתקרב משם. הוא יורה עליי עוד פעם. נראה עליו עוד RPG, רגע. צריך לטעון? RPG! רגע. אוקיי, הנה. הוא מתקרב. עוד RPG. עוד RPG. מי אתה חושב שאתה? הרגתי אותו. let's go. מי הם חושבים שהם? צריך לקנות מיקרופון אחר. אוקיי, אני אעשה עוד דילים בינתיים. let's go. I'm popping off right now. שמעתי עוד אנשים נלחמים. אבל אני לא בזון, אז אני אלך... הנה הוא. זה מסי. אוקיי, בינתיים עשיתי לו קרקט. עוד RPG. יש. ליל פרוש קוקט. עכשיו אני צריך לפרוץ לזון. נכון? זה סטורם, זה זון שם. יש לי 6 קילים במשחק אחד. רואה אם נצח את זה? זה יהיה טוב. מה זה סנייפר? אתה לא צריך סנייפר אבל. אוקיי. בום. מרגיש כזה מגניב. עוד אנשים, זה לברונו מרס? לא, זה נראה לי סקין אחר. אני אראה. 3. קרקט. לבן. יש לי 7 קילים. let's go. עכשיו אני נלחם במישהו מקודם, זה לא מורה כזה לא? אולי יש שם מישהו. יש לוט, אבל נראה לי שזה לוט טוב. יש לי לוט הכי טוב במשחק. כמעט הכי טוב במשחק. טופ 5. let's go. יש כאן supply drop. אבל אם אני אפתח את זה הרבה, כולם יתחילו לראות עליי. אני אחכה שמישהו אחר יפתח את זה ואז אני אראה עליו. פיק בריינה. דופק. יש 5 אנשים. אני לא עומד לסכן את זה עכשיו. אני צריך לעמוד כאן, אבל אז מישהו יכול לבוא לי מפה, ואם אני עומד פה, מישהו עדיין יכול לבוא לי מפה. פה, אז מישהו בא לי מפה, אבל גם כאן. אני יכול? לא נראה לי שאפשר. בואי ננסה. שיט. בינתיים אין פה אף אחד, בטח כולם עושים גם קמפ, כמוני. איפה אנחנו? התחלנו כאן, הגענו לכאן. איפה כולם? מה זה?
לא יכול ללכת רגיל כי אז ישמעו אותי. יש לי 7 קילים, טופ 5. אני 100% מנצח את זה. יש לי הכי קילים במשחק פה. איפה כולם? מה זה? נראה את הזון הבא, מקווה שתדע עליי. יש, אני ממש על האדג' של זון. זה מישהו? לא, זה סתם מבין. כן, זה סתם מבין. מישהו כזה בא לי מהחלום פה כזה ככה. בום. או, אנשים נלחמים. זה אומר שזה 2 ואני 3, אז זה אומר שיש רק 2 אנשים. יופי. מישהו אחד. קריטי ליטל. איפה הם? איפה הם הלכו? לא מתקדם גם ככה לזון פה אז. יש פה צ'סט, אומר שאף אחד לא היה פה מתחילת המשחק. רוצה לי מזכר? או עוד ביג בוט. דווקא יש לי רק 2. יופי. אוקיי, זה אני, עוד מישהו ועוד מישהו. בייסיק אפקוליישן. אם אני עומד פה ומישהו שם הוא עושה לי סנייפ כזה. בום בום. מה שלי אין סנייפר, לא לקחתי בתחילת המשחק. ויש לי RPG. גם עובד. נראה שאני יכול ללכת שמה. זה בתוך הזום וזה היי גראונד. נראה לי זה טוב. זה מסוכן אבל. יש מישהו בבית הזה שמה. אני יכול לשלוח עליו RPG. אני רואה אותו. הוא רואה אותי. מכוון עליי. אני יורה עליו. פגעתי בקיר. פגעתי עוד פעם בקיר. 33. חווה עליהם סנייפר. עשיתי לו בייט. הופ. מה תעשה? אוי. מה תעשה? RPG? רוצה שנשלח על RPG? בום. מה תעשה עכשיו? בום. עוד RPG? עוד RPG. חכה לזה. חכו לזה. אין מה הוא עושה. זה טיס. 33. עוד RPG? יאללה, עוד RPG. לא, יש לי רק 2 יריות. עוד RPG. בום. רגע. בום. עכשיו שמה. עוד RPG. עוד RPG. אין יותר אמו. אבל הייתי צריך לשמור את זה. טוב, מחוץ לזון אבל, אז כאילו. יופי. אני רואה אותך שם, חבר עם סנייפר. פיו. יש עוד מישהו אחד פשוט צ'ילינג איפשהו. אני סך הכל ביד או משהו. עכשיו אין לו מה לעשות, די צריך לרוץ עכשיו. ואז אני אראה עליו. איפה הוא? הוא בתוך הזון? כאילו נשאר בתוך הזון? לא מבין מה הוא עושה, איפה הוא? הזון זה כמה טיקים? 7.5 טיקס. איך יש חצי? זה כאילו 7. איפה הוא? מאחורי עץ. אומייגאד. יש לי רעיון טוב. עכשיו לא, הוא בתוך הזון. הנה הוא שמה. הנה עוד מישהו. קיל שלי, מה תעשה? כמה ווין שלי, רגע. עושה לי רילוד כבר. בטח עושה הילים שם. אין לי RPG, אז אני... רק צריך לחכות עכשיו. לא, נראה שבתוך הזון. לא, הוא גם מחוץ...
אוח, פגע בי. יש לי ביגים, זה מה שהוא לא יודע. I'm healing right now. ועכשיו אני אעשה לו טריק. 66, הדשוט. אם פגע בי די הדשוט אחד אני די מת, אבל די, כן, כאילו די. די. איפה הוא? מי היה? מאחורי העץ שם כנראה. מתחביא לו. מה אני לעשות? אני צריך לרדת עכשיו. אני צריך גם לחבא העץ, מאחורי העץ. מה אתה עושה? גם אני מאחורי עץ. מאחורי עץ בתוך הזון אבל. אוי נו. מי אתה חושב שאתה? אני מיד רוצה עם שוטגן. שוטגן, בבקשה. let's go! ווין ראשון, סוף סוף. זה גם משחק ראשון. או. היה לו סנייפר לג'נדרי, וואה. וככה מנצחים משחק בפור... אוקיי, עכשיו יש יותר טוב. וככה עושים את זה. בום. ועכשיו גם המטריה הזאתי. היא לא נראית כזה טוב. אבל זה מטריה. בחינם. מה אני אגיד? לא לחינם?